שלום רב לכולם. שלום רב לכולם. אנחנו נמצאים בפרשת תרומה. ופרשת תרומה, מבחינת הסיפור הרצוף בתורה, אז בעצם למעשה אפשר לפרש כאילו שמשה עוד נמצא בהר, על הר סיני, כיוון שרק כשעוד שתי פרשות נשמע על ירידתו מההר, אז בעצם למעשה הסצנה שנמשכת מאז עלייתו של משה להר, הוא בעצם מעבר לכלל הדברים שהוא מקבל שם ומעבר ללוחות הברית, הוא מקבל כרגע למעשה את ההוראות להקמת המשכן. אז בעצם למעשה זו סיטואציה מאוד מעניינת, הוא נתון להתגלות בתוך הר סיני, והוא מקבל בהתגלות הזאת את התמונה של המשכן, שיהיה מיועד להשראת התגלותו של אלוהים בארץ לעתיד. זה מעניין כאילו כל התהליך שקורה כאן. והפרשה נפתחת בכך שבני ישראל בעצם למעשה התבקשו להביא תרומה. כך הפרשה נפתחת, אלוהים אומר למשה, דבר לבני ישראל, וידבר אדוני אל משה לאמור, דבר לבני ישראל, ויקחו לי תרומה, מאת כל איש אשר ידבנו ליבו, תיקחו את תרומתי. זאת אומרת בעצם הנדיבות של האנשים שתורמים מהזהב, מהכסף, מהנחושת, ממה שיש בידם, בדים, אורות, שמנים, ובעצם למעשה מסתבר שהקהילה, שכל אחד מבני הקהילה נותן נדבה מהרכוש האישי שלו ומעמיד אותו לטובת החזון שהוא גדול מסך כל חלקיו של העם או מסך כל חלקיה של הקהילה, ומזה אפשר יהיה להקים משכן שבו תהיה התגלות האל. אנחנו לומדים כאן איזשהו מסר מאוד מאוד משמעותי, איך בעצם העולם של הפרטים והיחידים משתלב לקהילתיות, ואיך הקהילתיות בונה ביחד בעצם את המקום, יוצרת בעצם את החלל שבתוכו תתרחש ההתגלות מעתה ואילך. ובעצם למעשה המשכן הוא למעשה בית סמלי, הוא מקדש נייד. כמובן שהרעיון של המשכן כמקדש נייד הוא מלווה את עם ישראל לדורותיו, ורעיון מאוד מאוד עמוק, כי בעצם למעשה, נכון, בסופו של דבר יקום מקדש במקום קבע, אבל מצד שני, כמו שאנחנו יודעים אחר כך, גם המקדש הזה שעתיד לחרב, יגרום ליציאת עם ישראל לגלות, ובכל מקום שיבואו ישראל הם יבנו שם מקדש מעט, אז אפשר להגיד שמקדש מעט הזה הוא בית הכנסת, הוא בית המדרש בהמשך, אפשר לראות גם אותו ממלא את הפונקציה של המקדש מעט, אבל בעצם מעבר לכך, המקדש מעט, מעבר לרעיונות של בית המדרש ובית כנסת לכל קהילה באשר היא, זה בעצם היכולת למזג בתוכנו כקהילה אנושית את המקום בעצם למעשה להתגלותו של האל והחלתו במרחב, שבעצם אותו אנחנו שואפים לקדש. והקדושה שאמרנו כבר לאל כמה וכמה פעמים, שאיננה, לעולם איננה נפרדת מהציווי המוסרי. ובעצם למעשה כלי המשכן, שהם סוג של בית סמלי כמו שאמרתי, והייחוד שלו בזה שהוא נייד, הוא מלווה עם שהוא נייד, הוא מלווה שבט נודד, הוא משקף מתוך כך את התודעה הנומדית, את התודעה הנודדת, ולכן בעצם למעשה המשכן הוא בעצם כמו אוהל, שכל פעם מפרקים אותו ומרכיבים אותו מחדש, יש לו קרסים ולולאות ובריחים וקרשים ובדים שנטלים, ובעצם כל הזמן לפרק ולרכיב אוהל, ולהמשיך ולחוש כלפיו את היחס הקדושה, הוא בתוך הקהילה והוא כל הזמן נתון לפירוק ובנייה, ואם זאת צריך להרגיש כלפיו את היחס של החלל הפנוי, של הכבוד למשהו שהוא טרנסצנדנטי מעבר לאנושי. אז דווקא היכולת להכיל מקדש בתוך הניידות, ולא רק ההצטמדות לטרידוריה כזו או אחרת, הוא בוודאי הרבה הרבה יותר מאתגר. המסורת היהודית פרשה את המשכן עם עוד פעם
או למקום האינדיבידואלי, שכל אדם הוא משכן, כן, ואז בעצם למעשה לוחות הברית הם שני לוחות הלב, והמנורה היא האור של התודעה, וכולי וכולי, או שבעצם למעשה אנחנו מפקשים את זה גם על עצם מעשה הפרשנות של התורה, הלולאות והקרסים, עצם היכולת של האדם ללמוד ולהעמיד פירוש, ולהעמיד הגות ולהעמיד משנה, היא בעצם צורה של בניית משכן. ולכן, ובאותו רגע המשכן הוא אחד. אופציה אחרת זה כמובן להבין את זה על כנסת ישראל ועל הקהל ועל הקהילה, ועל השאלות הגורליות, מה הופך עם מקבוצה של שבטים, מגזרים, קבוצות שמתקוטטות אחת עם השנייה, ומה מוביל אותה להיות עם, להיות משהו שהוא מעבר לכך. עוד פעם אנחנו חוזרים כאן, היכולת של כל יחיד לתרום משלו לטובת הכלל. והתרומה היא לא רק זה שאני נותן דברים יפים, התרומה היא גם שאני יכול לצמצם את עצמי, כי זו בעצם התרומה, כי התרומה היא בעצם הורדה בסך הנכסים שלי לטובת משהו שהוא יהיה נכס קולקטיבי של כולם. אז לכן ההורדה בסך הנכסים שלי לטובת הנכסים של האחרים היא בעצם לדעת להרים, להניף, לתת משהו מעבר. בשיטת הארי אנחנו נסתכל כרגע על שתי נקודות שיכולות להתאים לנו להדגיש אותם. זה כל השני פסוקים. אחד הפסוק הוא בעצם למעשה, כמו שאמרנו, כל פרט ופרט בבניית המשכן הוא בעצם נוגע לאיזשהו תהליך סימבולי. אז בעצם כאשר אנחנו שומעים את בניית המשכן, שהוא בעצם, איך המשכן היה בעצם בנוי? הוא היה בנוי מקרשים שעומדים לאורך ומקרשים שהולכים לרוחב. משהו שאולי יכול להזכיר לכם דוגמה של כל מיני פטנטים של סוכה לנצח. שמים איזה מוטות למטה, ואז יש איזה מוטות ומבריחים לתוכם את המוטות שבאים ללמעלה וכדומה. אז בעצם הוא שני קרשים תעשה למקצועות המשכן בירחתיים, ויהיו תואמים מלמטה, ויחדיו יהיו תמים על ראשו אל הטבעת האחת, כן יהיה לשניהם, לשני המקצועות יהיו. זאת אומרת, כאן אנחנו שומעים בעצם למעשה שיהיה קרש תחתון, שהוא בעצם יאסוף לתוכו את הקרשים הניצבים, ובירקתיים בעצם למעשה הם יצטרכו להיות תואמים כדי שהם יוכלו להשתלב אחד בשני. ועוד אנחנו שומעים שלכל התהליך הזה של הקרשים שיכילו את צלע המשכן, יהיה בריח תיכון, והבריח התיכון בתוך הקרשים מבריח מן הקצה אל הקצה. אז שתי נקודות שבעצם אפשר לפרש אותן לפי הארי, וגם אפשר להדגיש שהתמונה הזאת של המשכן, ככל שאנחנו רואים אותה בצורה ויזואלית, אנחנו יכולים להשוות אותה לשם המפורש, כי בעצם למעשה הקודקוד של המשכן, הוא יהיה בעצם היוד, והוא בעצם יהיה המגע עם הכתר, עם השמיים, עם משהו מעבר, מעל ומעבר לאוהל עצמו, והיוד היא כמובן החוכמה, ואם ככה לפי זה בעצם, הארי אומר שבעצם ההי העליונה וההי התצאה, שהם שניהם, שתי ההי בשם המפורש, שהם בינה וספירת מלכות השכינה, הם בעצם למעשה הקרשים, כביכול, הם הקרשים הרוחביים, ההי העליונה וההי תתה, ובעצם למעשה זה ארנפין, הוו הוא בעצם למעשה הבריח התיכון בתוך הקרשים, מבריח מן הקצה אל הקצה. וכך בעצם למעשה אנחנו רואים שהמשכן הוא אחד, והשם המפורש הוא אחד. ואנחנו מחזירים את זה לאלגוריות הפנימיות ולשאלות של האלגוריות לטבעה של קהילה. אנחנו חוזרים לשאלה שבעצם כל קהילה זקוקה לאיזונים ולבלמים בתוכה. האיזונים והבלמים האלה הם קשורים ביכולת להכיל את ממדי האימהות כביכול והאבהות, את החמלה והחוכמה, את ההבנה שהדברים צריכים בסופו של דבר להגיע לשכינה, שכינת האל היא בתוך האדם ומתבטאת דרכו, ובאמת ביכולת גם לצמצם את עצמנו, כדי לתת למעשה אפשרות לבריח להיכנס לתוך הלולאות, שבעצם מאפשרות לבנות את המבנים ההטרוגניים למבנה אחד, ואז בעצם למעשה יש את השלמות של העדה,
ושל משכן האל, בעצם למעשה בתוך עדה שהיא מקודשת ברמה כאילו מוסרית והתכוונותית, בינה לבין עצמה ובינה לבין העולם. יש שבת שלום, שבת של תרומה טובה ונדיבה לעולם ולעצמנו ולכל. שבת שלום.